עם כפיים, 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 כפיים. נויה, כפיים, כפיים, נו תעשי כפיים, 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 נו. לא, תעשי כפיים. נו כפיים, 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 תעשי כפיים, תעשי כפיים. כפיים, כפיים, יופי, כפיים. עוד, תעשי עוד, תעשי כפיים. תעשי, לא, תעשי, כן, ככה, תראי, כפיים, תראי. תעשי כפיים. כפיים, נויה. כפיים. כפיים, מותק, תעשי כפיים. לא, כפיים, סבא ביקש כפיים. כפיים, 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 נו, תעשי כפיים. כפיים, נו כפיים, ככה. נו, כפיים.